עשרות אלפי מטיילים לא יוכלו היו לסרב למזג האוויר המושלם ולשילוב הזה של סוף שבוע שמיד אחר כך הגיע החג, ובאמת בכל יום פקדו בהמוניהם את שמורות הטבע והגנים הלאומיים, נהנו ממגוון של פעילויות, סיורים, לא מעט שכשוך במים, וחלקם גם נשארו ולנו בחניוני הלילה. כ-4,000 עשו זאת גם בערב החג עצמו, ועשו ערב חג מיוחד במינו עם משפחה וחברים, ונהנו באמת מחוויה ייחודית. אנחנו ברשות הטבע והגנים כבר ממש נערכים לחג הסוכות עם שלל פעילויות לכל המשפחה ואפשרויות טיול. אנחנו כבר מזמינים אתכם להיכנס לאתר האינטרנט, לבחור את הטיול הבא שלכם, להירשם, ושיהיה חג שמח.